יאמר, והן לא יאמינו לי כי יאמרו לא נראה אליך אדוני. במסכת שבת דף צדיק זן, משה אמר והן לא יאמינו לי וגליה קמי קודשא בריחו דמהמנה ישראל, וגלוי לפני הקדוש ברוך הוא שישראל מאמינים והם יאמינו לו. אמר לו הקדוש ברוך הוא, הם מאמינים בני מאמינים, הם מאמינים דכתיב ויאמן העם, בני מאמינים והאמין באדוני. אברהם אבינו כתוב בו והאמין באדוני, אז הם מאמינים בני מאמינים, עליהם נאמר ויאמן העם, ועל אביהם אברהם נאמר והאמין באדוני. אומר על זה בספר תורה תמימה, לכאורה נראה כאן אריכות לשון, למה צריך להגיד וגליה קמי קודשא בריחו וכו'. היה לה לומר בקיצור, משה אמר והם לא יאמינו לי וכתוב ויאמן העם, שמראה שזה סתירה למה שהוא אמר. ונראה לעניות דעתי לתרץ, משה ידע שבני ישראל יאמינו לו, אבל הוא לא היה בטוח אם זו אמונה טהורה, כי יכול להיות כשבאים אצל בני האדם בשעה שהם נמצאים בצרה גדולה ואומרים להם שיגלו אותם, הם נאחזים אפילו בקש, אולי זה יועיל להם, לא מפני שהוא מאמין באמונה שלמה, אלא הוא חושב, מה אני מפסיד אם מאמין? אולי נכון הדבר? כך הצליחו לטעות המשיחים הכוזבים, משיחי השקר, את העם שנמשך אחריהם. לא מפני שהאמינו להם, אלא בגלל הצרות הגדולות שעם ישראל סבל בגלות הקשה והארוכה, כל מי שבא ואמר להם שיגאל אותם נמשכו אחריו. ממשיכי השקר ניצלו את זה כמו הבמבות שהם מנצלים את התמימים. משה רבנו ידע שבני ישראל צריכים להיגאל בזכות אמונה, וזו לא אמונה, לפי דעתו זו לא אמונה אם הם יאמינו בגלל הלחץ. עד שאמר לו הקדוש ברוך הוא, גלוי וידוע לפניי שהם מאמינים בני מאמינים, כמו אברהם אבינו שכתוב בו והאמין באדוני, אמונה טהורה ושלמה. כך עם ישראל, הם מאמינים באמונה שלמה, ואת זה יודע רק הקדוש ברוך הוא. לכן אמר לו, גלוי וידוע לפניי שהם דומים לאברהם אביהם באמונה. וכך מתורץ את הקושיה של התורה תמימה, למה צריך להאריך? להאריך כיוון שהוא האמין שהם מאמינים, אבל לא אמונה טהורה. בשביל זה צריך להגיד שהקדוש ברוך הוא אומר, גלוי לפניי שהם מאמינים בני מאמינים כמו אברהם אבינו. לכן היה צריך להאריך. בזה אפשר לבאר את הפסוק, קרוב אדוני לכל קוראיו. אומרים חכמים זיכרונם לברכה, יכול לכל. הקדוש ברוך הוא קרוב לכל קוראיו, לכל, לכולם בשווה. תלמוד לומר, לכל אשר יקראוהו באמת. לא כל מי שקורא לקדוש ברוך הוא נענה. לכל אשר יקראוהו באמת. תמיד זה הולך אצל הקדוש ברוך הוא עם אמת. אם זה לא אמת, חרית חבר על הזמן. מפני שיכול להיות שהוא מתפלל לקדוש ברוך הוא לא מפני שהוא מאמין שרק הקדוש ברוך הוא יכול לעזור לו ולא אחר. ולכן אין הקדוש ברוך הוא ממלא בקשתו.
כי הוא מאמין בעוד, ברופא ובזה, בחבר, בהוא שהבטיח לו, ובעוד כמה הוא מאמין. אז אם אתה מאמין, תסתדר, כמו שלמדנו ברבנו בחיר. רבי נחום זאב, זכר צדיק וברכה, בנו של הסבא מכלם, זכרונו לחיי עולם הבא, אמר, קבצן חיזר על הפתחים, בתוך הילוכו פגש בבית של גביר עצום, נכנס אצלו ונתן לו נדבתו. אמר לו הקבצן, שמעתי עליך שאתה מסדר לאנשים את כל הצטרכותם, מדוע אינך נותן לי כל מה שאני צריך? אמר לו הגביר, אתה מחזר על הפתחים, נכון? תמשיך ככה. אבל אם בא איש נכבד אליי, הוא מבקש שאני אתן לו כל מה שהוא צריך, יגיד לו, לך לעוד אנשים ותבקש מהם. ואז יענה לו איש הנכבד, אדוני הגביר, אני איש נכבד, אני לא מחזר על הפתחים. אם אתה לא תיתן לי את כל צרכיי, אני אמות ולא אחזר על הפתחים. אז הגביר מוכרח לעזור לו, מה הוא ימות? כך הקדוש ברוך הוא. אדם שמחזר על הפתחים, מזה מבקש כסף, מזה מבקש כבוד, מזה מבקש ככה, מכולם הוא מבקש. מחזר על הפתחים, זקוק לכולם. הוא הולך תמיד עם תרמילים, כמו אני המחזר על הפתחים. אומר לו הקדוש ברוך הוא, תמשיך ככה, בבא, תמשיך ככה. אבל אם בא לקדוש ברוך הוא ואומר לו, ריבונו של עולם, אם אתה לא תיתן לי אמות ולא חזר על הפתחים, אז מוכרח הקדוש ברוך הוא למלא כל משאלותיו. פעם אני הייתי מחזר על הפתחים בשביל ארגון שופר. הולך חוץ לארץ וכו'. יום אחד אמרתי, ריבונו של עולם, יש לך כסף בארץ ישראל, אני לא הולך לשום מקום. אם אתה רוצה אתה תיתן לי, אם לא אני אלך לכולל. והקדוש ברוך הוא פתח, וברוך השם אני לא נזקק ולא הולך אליהם. מי שסומך על הקדוש ברוך הוא לא צריך לאף אחד. הקדוש ברוך הוא שולח את הזכאים והראויים, אלה שראויים להתחבר למצוות שאנחנו עושים. כל אחד, כפי מה שהקדוש ברוך הוא מאפשר לו בליבו, שלא יחשוב בן אדם שהוא נותן מה שהוא רוצה, מה שהשם גזר עליו. כך אומר רבנו בחיים שער הביטחון, העשיר לא נותן מה שהוא רוצה, מה שהשם גזר עליו. יש אנשים שהוא גוזר עליו לא לתת, יש אנשים שהוא גוזר לתת הרבה. אם העשיר הוא לא בעל זכויות אמיתיות, אז הוא גוזר עליו לתת למחריטים. כמו שירמיה כלל את ישראל, שיפלו בעניים שאינם מהוגנים. ואם מגיע אדם אמיתי, הוא נותן לו מעט, אם בכלל, כי אין לו מספיק זכויות. בקיצור, מה שהקדוש ברוך הוא גוזר זה מה שמגיע. ומי שהקדוש ברוך הוא לא רוצה, נותן בליבו לא לתת יותר. הוא חושב שהוא החליט. הוא חושב, אני החלטתי. אתה יודע מה? אני מפסיק את הוראת קבע. אתה מפסיק הוראת קבע, השם סגר לך את הלב, הפסיק לך את הזכויות. אתה לא מפסיק שום דבר. הפסיקו לך. איי, כמה אנשים טיפשים. כך גם הקדוש ברוך הוא, האדם שמחזר על הפתחים, מזה מבקש כסף, מזה מבקש כבוד. הוא הולך תמיד עם תרמילים כמו אני מחזר על הפתחים.
אומר לו הקדוש ברוך הוא, תמשיך ככה בבא. אבל אם בא לקדוש ברוך הוא ואומר לו, ריבונו של עולם, אם אתה לא תיתן לי אמות ולא אחזר על הפתחים, אז מוכרח הקדוש ברוך הוא למלא את משאלותיו. השלך על השם יאהבך והוא יכלכלך. בזה ביאר הגמרא בשבת פיתת, לעתיד לבוא יאמר להם הקדוש ברוך הוא לישראל, לכו נא לאבותיכם, ויאמרו לפניו, ריבונו של עולם, אצל מי נלך? אצל אברהם, שאמרת לו ידוע תדע, כי גר יהיה זרעך ולא ביקש רחמים עלינו? למי נלך? אצל יצחק, שברך את עשיו, ולא ביקש רחמים עלינו? למי נלך? אצל יעקב, שאמרת לו, ואנוכי ארד עמך מצרימה לגלות, ולא ביקש רחמים עלינו? אצל מי נלך? אמר להם הקדוש ברוך הוא, הועיל ותליתם עצמכם בי, אם יהיו חטאיכם כשנים, כשלג ילבינו. רואים מפה את היסוד שלמדנו. אם רואה הקדוש ברוך הוא שתולים רק בו, ולא באחר, אז הקדוש ברוך הוא ממלא כל משאלות הלב לטובה. לא כמו ההוא שאמרו לו, תגיד לי, על מי אתה סומך ואתה בוטח שאתה ככה לא עושה שום השתדלות? וזה אומר, מה, הקדוש ברוך הוא אין עוד מלבדו. אמרו לו, כן, ואם הוא לא ייתן לך, הוא אומר, אין, אין דבר כזה, אין, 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 אין עוד מלבדו. ואם לא ייתן לך, אני בוטח בקדוש ברוך הוא. ואם הוא יחליט לא לתת לך, בשביל ניסיון, לא ייתן לך עכשיו שנה. מה אתה עושה? הוא אומר, אל תדאג, יש לי דוד באמריקה. איי, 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 איי. צריך להיות בוטח אמיתי, בוטח אמיתי. צריך אמונה אמיתית. רבי שמואל מסלן, זכר צדיק ברכה, היה אומר, שבן אדם, אם צריך לעשות השתדלות, גזירת ההשתדלות, זה לרדת, כמו לרדת פעם אחת, לקנות הגרלה פעם אחת, זהו, אם יצא, יצא, אם לא יצא, לא יצא. אחרי ההשתדלות הזאת, כבר הקדוש ברוך הוא ייתן לך הכל. בעל ביטחון זה אחד שחייב 100,000 דולר, אין לו גרוש ואין לו ממי לקחת, מחר הוא צריך שלם והוא הולך מחייך כאילו הכסף בכיס. זה בעל ביטחון. כמו רבי חנניה בן תורדיון, שכבר שקעה השמש, והוא הולך להפסיד, הון עתק. והוא עדיין אומר, עדיין יש לי זמן, עדיין יש לי זמן עד שהשם עשה לו נס, ולא עבר היום, והוא לא התחייב לגוי, וברוך השם, היה לו מאיפה להחזיר, ירדו גשמים וכו'. אז זאת אומרת, יהודים יקרים, משה רבנו, אמר והן לא יאמינו לי, השם העיד, הם מאמינים בני מאמינים. האמונה שלהם לא בגלל הלחץ, הם מאמינים, הם מאמינים בני מאמינים. אתם שומעים יהודים יקרים? צריך להיות מאמין באמונה אמיתית, לא להאמין גם וגם וגם. מאמין בשם לבדו, אין עוד מלבדו. אתם רואים? היה לנו נגר מחריט, נתנו לו כסף מראש, היה צריך לעשות את העבודה, פתאום התחרפן, החליט שהוא לא עושה, רק את ההיכל. מה עם הארון? לא רוצה לעשות. נו, עד עכשיו אנחנו תקועים. בסוף בא בן אדם, אומר, אתה רוצה אני אעשה לך ארון? ספרייה? מגבס? בבקשה. הנה, אתם רואים? השתבח הבורא. גם כאלה שלא יודעים לעשות כלום, כבר בנו את הארון, הספרייה, כל אחד פטיש, מסמר, ניקח מהר. ספרייה לבנות ספרים בפנוחו. איי, איי, איי. אין, הקדוש ברוך הוא לא יעזוב ולא יתוש. מה שצריך יגיע, לא מכאן, מכאן, הוא נסתם לו הזכויות.
זהו, יקבל את העונש שלו כבר מהשמיים. ועכשיו אנחנו זכינו אחרים, זכו אחרים. נפלא מאוד. אבל הקדוש ברוך הוא לא יעזוב לו איתו. אתה צריך ללכת מחייך, כאילו הכל בסדר, יש לך הכל. השתבח הבורא. הף לב אפל. רבי חנניה בן גשי אומר, עושה כל זה כל ישראל, אפילו כל זה עושה. שנה...